השבת זה שבת מברכים חודש ניסן. אנחנו השבת נוציא שני ספרי תורה, באחד נקרא פרשת ויקל פקודי, ועם זה אנחנו נסיים את חומש מות. אחרי זה אנחנו נקרא פרשת החודש, שזה אנחנו קוראים מדי שנה בשנה, שמגיע לקראת חודש ניסן, אנחנו קוראים פרשת החודש, הפרשה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו בראש חודש ניסן לפני שהיהודים יצאו ממצרים. בזה, בפרשה כתוב, החודש הזה לכם. מה זה החודש הזה? אומר רש"י שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, תסתכל על, על הלבנה, תראה איך שהלבנה נראה. בדיוק כשתראה ככה את החודש, לפי זה יהיה ראש חודש. אתם אלה שאתם תחדשו את החודש, ובזכותכם יהיה אחרי זה, נדע מתי פסח, מתי שבועות, מתי סוכות, מתי החגים, מתי ראש השנה יום כיפור. וכאן נשאלת השאלה, למה באמת אנחנו שונים? למה אנחנו לא יכולים להיות כמו כל העולם? יש קלנדר, יש לוח שנה מאוד מאוד מדויק. קוראים לזה הלוח הלועזי. שזה הולך, יש ינואר, יש פברואר, יש מרץ', יש אפריל. זה מאוד ברור הלוח. זה הולך לפי השמש. השמש זה 365 יום. אנחנו, הלוח היהודי הולך לפי הלבנה. זה מגיע למצב שאם אנחנו לא נוסיף כל כמה שנים, שנה עוד חודש, יצא שלפעמים החגים יצאו בחורף, לפעמים בקיץ. למה אנחנו הולכים לפי זה? התשובה היא שעם ישראל דומה ללבנה. ככה חז"ל אומרים לנו. ולכן אנחנו הולכים לפי הלבנה. כדי להגדיר את זה, מה זה עניין הלבנה ומה זה עניין השמש? לבנה הולך בצורה כזו. ביום הראשון זה קטן, יום השני זה גודל, עד ה-15 לחודש. מגיע לתדוו לחודש, הלבנה מתחילה להיות קטן יותר. עד סוף החודש כבר לא רואים אותו. וכשמתחילים לראות אותו מחדש, זה ראש חודש. זה עניין, ולכן קוראים לזה ראש חודש חדש מלשון חידוש. הלבנה מתחדשת, יוצאת עוד הפעם, מתחילה עוד הפעם. שנה זה מלשון משנה, משנה זה חוזר על עצמו. כשאנחנו מדברים על שנה, שהולך לפי השמש, כל יום במשך 365 יום, השמש נראה בדיוק אותו דבר בגודלו. אף פעם זה לא נקטן. תמיד נשאר אותו דבר. אם אנחנו נגדיר את זה בצורה הכי פשוטה, העולם שלנו, שאנחנו קמים כל יום, מדי יום בבוקר, אנחנו קמים, הרבה דברים נראים, הכל אותו דבר. הבית נראה אותו דבר, הילדים נראים אותו דבר. הכל נראה אותו דבר, אבל יש גם כל יום דברים חדשים. איך אנחנו נקרא לזה בלשון הקבלה? יש דברים שזה בטבע, שכל יום אותו דבר, אבל יש דברים שהם מעל הטבע. ניסים ונפלאות כל הזמן. עם ישראל זה עם הניסים. כל העולם, כל אומות העולם הולכים לפי הטבע. לא מאמינים בטבע. צריך כל דבר לפי הטבע. עם ישראל עובד לפי ניסים. איך חז"ל אומרים לנו? מי שבחר ביעקב ובניו, בחר להם חודש של גאולה. מה זה החודש של גאולה? תארו לכם. עם שלם נמצא בתוך עם, בתוך מצרים.
אפילו עבד לא יכל לברוח. ופתאום לא רק יוצא עבד, כל עם ישראל יוצא בפעם אחד. איזה נס. מגיעים אנחנו מפורים. להשמיד ולהרוג ולאבד את כל עם ישראל. ניצלו. למה? כי אנחנו מעל הטבע. עם ישראל מעל הטבע. ולכן, כן, יש לנו דברים כל יום שזה טבע, שנראים אותו דבר, אבל אם אנחנו נתבונן, נראה שכל יום יש לנו דברים מעל, יש דברים שמתחדשים. זה עניין של הלבנה. ולכן עם ישראל הולך לפי הלבנה. וההוראה בשבילנו, שיהודי צריך על כל דבר להסתכל מעל הטבע. הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, אנחנו קמים בבוקר ואוכלים ושותים, זה לא דבר המובן מאליו, זה מעל הטבע. ורק לתת לזה דוגמה הכי פשוטה, כשאנחנו הולכים מעל הטבע, הקדוש ברוך הוא גם נותן לנו מעל הטבע. הייתה איזו משפחה חבדית, שלא עלינו, לא נולדו להם ילדים. הבעל והאישה הלכו לרופא, והרופא אמר, אין סיכוי שאחד ממכם יביא ילדים. אבל הם כל כך רצו ילדים. אמרו לעצמם, בוא נעשה דבר שזה מעל הטבע, ובעזרת השם, השם יברך אותנו. הם הלכו וביררו על מקום של שליחות, שאף אחד לא מפחד לנסוע לשם או לא נסע לשם, ואולי בזכות זה השם יברך אותם. הם ביררו שיש איזה מקום בגרמניה, איזה אזור שלא כל כך ססים ללכת לשם. הם אמרו, הם ינסו לשם. תפסו מארץ ישראל, אישה, בעל ואישה, עם החבילות עברו לגור לשם. והם פתחו שם חיים חדשים. לא רק שהם פתחו בית חבד מסגשג, אלא ברוך השם, השם עזר להם, שנולדו להם ילדים אחד אחרי השני, מעל הטבע. למה? כי הם הלכו מעל הטבע. כשהולכים מעל הטבע, הקדוש ברוך הוא נותן לנו מעל הטבע. שבת שלום.